איך להפוך את המומחיות שלכם לעסק שמכניס למעלה ממיליון שקל בשנה. אני עמית אופיר ואני הבעלים של חברת מינוף עסקי לבנייה של חופש כלכלי. במהלך השנים האחרונות עזרתי להרבה מאוד בעלי עסקים לפרוץ את תקרת הזכוכית שלהם ולהפוך את הידע שלהם, את הכישרון והמומחיות שלהם לעסקים שעובדים כמו מכונה משומנת, עסקים רווחיים שמכניסים למעלה ממיליון שקל בשנה. אז אם אתם רוצים, הכנתי לכם הדרכה מיוחדת. תוכלו לצפות בה ולגלות מהם ארבעת המפתחות של שיטת סופר פרימיום, השיטה שעזרה לי ולהרבה מאוד בעלי עסקים שאני מלווה להפוך למיליונרים.